טוב, היום נדבר על אחת הסוגיות המדוברות בנושא השמיטה, וזאת שאלת הטיפול בשאריות פירות שביעית. איך מטפלים בהם? כשאנחנו מדברים על שאריות פירות שביעית, אנחנו מדברים גם כמובן על פסולת של מאכלים או קליפות, גרעינים, דיברנו עליהם טיפה פעם שעברה, אבל אתה לדבר יותר על הטיפול, אבל גם על דברים שנשארים לנו על הצלחת ודברים כאלה, אנחנו צריכים בעצם לברר מתי אנחנו צריכים להתייחס אליהם, מתי זה, כלומר, האם אנחנו מדברים כאן על רזולוציות כאלה של, לא יודע, נותר וקודש, ואנחנו צריכים למצוא כל פירור, לא יודע, זה בדיקת חמץ שאנחנו צריכים לבדוק אחריה, או שזה רזולוציות אחרות לגמרי. מראש, אני רוצה להקדים כאן שתי נקודות. נקודה אחת, אני מניח כאן תוספת על השולחן שהיא לא, היא אמנם לא הובאה להלכה במפורש, אבל יכול להיות שהיא מהווה כאן איזשהו קו בשמיטה. התוספת כותבת חומר בשביעית שאין במעשר שני, מעשר שני שאין בשביעית, יש כאילו, התוספת המשווה בעצם בין מעשר שני לשביעית, ובאמת יש הרבה נקודות משיקות, אבל מה יותר חמור בשביעית ממעשר שני? שהשביעית עשה בה את המופקר כשמור ופסולת אוכלים כאוכלים. כלומר, אנחנו רואים, לפחות בתוספת, יש כאן חומרה בשביעית ממצוות אחרות, שגם הפסולת שלה היא גם כן דינה כאוכלים. זה אני שם בצד, אני אומר, אחרי זה נצלול לעיקר הדינים. ושני האיסורים שאנחנו מתמודדים איתם בעצם, כשאנחנו מדברים על פסולת שביעית, אנחנו בעצם מדברים על שני נקודות. נקודה אחת זה נקודת ההפסד, איסור הפסד. התורה אומרת לנו לאוכלה אמר רחמן ולא להפסד. בעצם הנקודה הראשונה, אנחנו צריכים להיזהר לא לעבור על איסור הפסד פירות שביעית. הנקודה השנייה זה איסור ביזיון פירות שביעית, וגם די ראינו בעצם שיש כאלה שסוברים שיש איסור לבזות פירות שביעית מחמת קדושתם. אז אם אני בעצם לוקח את הדברים האלה, גם אם אני לא גורם להם הפסד, אבל אולי אני גורם להם ביזיון, זה בעצם שני דברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם כשאנחנו מדברים על שאריות פירות שביעית. עד כאן זה היה הקדמה. אני רוצה, כשאנחנו מדברים עכשיו על הדין עצמו, לחלק אותו בעצם לשני חלקים. החלק הראשון זה השאלה של, אם נגדיר את זה, אולי כמות הטרחה שאנחנו צריכים להשתגע. זה מה שהגדרנו, אם זה בדיקת חמץ, כן? האם אנחנו באמת צריכים להתייחס לזה בצורה כזאת, והיחס שלנו בעצם לשאריות. ושאלה אחרת, זה האם יש שלב מסוים שבו השאריות הן כבר לא קדושות. כלומר, שלב מסוים שבו השאריות כבר הן לא בצורה שהיא נאכלת, ואז אולי הן כבר לא קדושות, ואם הן לא קדושות, אנחנו יכולים לעשות בהן מה שאנחנו רוצים. זה בעצם שתי השאלות שנציב על השולחן ונטפל כל פעם באחת. נתחיל מהשאלה הראשונה. לא נאכלת גם אפילו לבהמה? אז אני אראה את זה בדיוק. אז אני אומר, נתחיל מהשאלה הראשונה, שכמו שאמרנו, השאלה האם אנחנו פה עוסקים בנושאים כאלה של בדיקת חמץ. כלומר, האם אנחנו מחפשים ככה את הפירור של הקדושת שביעית שאנחנו נלך ונדאג לו, או שזה הסתכלות אחרת לגמרי. הרבה מדיני שביעית נלמדו מתרומה. למה? בשניהם יש איסור הפסד. אפילו בתרומה יש כאלה שאומרים שאיסור הפסד הוא חמור יותר, ויש אפילו דין משמרת, כן? את משמרת תרומותיי, כלומר התורה אמרה לשמור על התרומה. בכל מקרה יש איסור הפסד בתרומה ויש בה גם קודש, ושתי נקודות משיקות ברמה הזו או אחרת לשביעית, ולכן הרבה פעמים אנחנו יכולים ללמוד מהלכות תרומה להלכות שביעית, וגם המשנה משווה בכמה נקודות בין תרומה לשביעית. בואו נראה כאן את המשנה מסכת תרומות, בשביעית כמעט אין עיסוק. אני אומר, למרות התוספתא שאומרת שבשביעית עשו פסולת אוכלים כאוכלים, אין כמעט עיסוק במסכת שביעית בשאלה הזאת, כלומר איך נוהגים בשאריות פירות שביעית. אבל בתרומה יש לנו כאן כמה משניות שעסקות בדיוק בנקודות האלה של עד כמה להיות כאן בלחץ על התרומה. ונראה כאן משנה בתרומות פרק י"א, כמה דברים. מגורש שפינה ממנה חיטי תרומה, כן, בעצם יש לנו כאן מגורה, מקום, קיצור, מחסן. מחסן של חיטי תרומה, שאני עכשיו מוציא את החיטים של התרומה ורוצה לשים פה חיטים של חולין. אז שוב, אם היה עכשיו פסח והחיטים האלה היו חמץ, מה הייתי אומר? תיקח נר, תתחיל להסתובב ותבדוק שאתה לא מפסיד כאן איזה, כן, שאתה לא השארת איזה חיטה, כי אחרת, אם אתה תוסיף כאן חיטים אחרות, אתה מפסיד, אתה גורם בביטול לחיטים שנשארו, אתה מפסיד אותם, כן, כי הרי החיטים שישארו פה לא יאכלו בקדושת תרומה. אז תעשה בדיקת חמץ לפני שאתה מוסיף חיטים אחרות, אומרת המשנה לא.
מגורש שפינה ממנה חיטה תרומה, אין מחייבים אותו להיות יושב ומלקט אחת-אחת, אלא מכבד כדרכו ונותן לתוך החולין. מה זה מכבד כדרכו? כלומר, תעשה כדרכו, תעשה את התתתה, נשאר, מה תעשה? כמו שעושים, זה מה שאומרים. ממשיכה משנה, עוד משנה. וכן חבית של שמן שנשפחה, אין מחייבים אותו להיות יושב ומטפח. כן, הוא עכשיו, אם זה, נגיד לו טוב, תתחיל עכשיו לקחת מטליות לספוג ולהתחיל לפחות אותם לזה. עד מתי? עד שיהיה פה יבש. לא מחייבים אותו להיות יושב ומטפח. אלא נוהג בה כדרך שהוא נוהג בחולין. מה זה אומר? כנראה שאם כמות גדולה יש משפחה, אז כאילו מה שאפשר להרים בקלות ירים. אבל הוא לא מחייבים אותו ואתה תתחיל לספוג ולפחות במקום אחר. עוד משנה, המערה מקד לקד ונוטף שלוש טיפין, נותן לתוכה חולין. כלומר, זה קצת דומה למגורה שהזכרנו, אבל כאן יש לי קד, קד של תרומה, של שמן. ואני עכשיו רוצה לרוקן את הקד למקום לקד אחר, ולמלא בקד שלי משהו אחר. עכשיו, אם אני אמלא עכשיו משהו אחר בקד, אז שוב, אני מבטל, הרי תמיד ששמן על הקד, אין מצב שלא נשאר שמן דבוק לדפנות הקד. אם אני עכשיו אפנה וככה אני אשים פה עכשיו שמן, אני מפסיד את השמן שדבוק על הדפנות של הקד, נכון? האם זה מותר לעשות דבר כזה? אז אומרת המשנה, נוטף שלוש טיפין. מה הכוונה? שלוש פעמים, ככה הוא שם ככה, מנער, בעצם עד שיש לו, כן, שלוש טיפות האחרונות, זהו. מטפטף ככה, מחכה שטפטף שלוש פעמים, טפטף שלום ישראל. הוא יודע שדבוק כאן לקד, יודע שדבוק לקד, אבל הוא לא צריך בעצם לנהוג בזה מנגד. בואו נתמקד בנקודה הזאת, כי הנקודה האחרונה היא מאוד מאוד דומה בעצם לשאלה של כלים שאנחנו אוכלים היום עכשיו, לא יודע מה, דג ששחטנו לתוכו לימון בשעת שביעית, ועכשיו כל הרוטב של הדג דבוק לי על הכלי, ומה אני עושה איתו? אני יכול לשים אותו בכיור? אני צריך עכשיו להתחיל לגרד בכף את הרוטב, להתחיל לקחת לחם עכשיו ולהרטיב ולנקות עד שיהיה מבריק? מה הדין כאן? אז לכאורה הנה יש לנו כאן, מערה מקד לקד, לא בסדר, אז מה אם יש עוד קצת? האמת שיש כאן לכאורה מחלוקת ראשונים. כי על הנקודה הזאת יש מחלוקת ראשונים, למה זה נכון? בואו תראו למשל, הרש אומר ונותן לתוך החולין, ונוהג בהם מנהג חולין לאכול הדרים, ושלא יש אומרן בטהרה, דאין זה מבטל איסור, התחילה שלא נתכוון לבטל. כלומר, מה אומר הרש? מה הסיבה בעצם שזה מותר? כי יש לנו דין בביטול איסור לכתחילה. יש לנו דין שמי שלא מתכוון לעשות ביטול, אז לא נחשב מבטל איסור לכתחילה. כן, מי שעושה את זה על הדרך, יש הרבה דיונים על זה לגבי תחינה של כל מיני פירות, נגועים וחרקים וכאלה. אני לא מתכוון, לא עשיתי את זה בכוונה, כן? היום כל מי שמכין, כל היקבים שמכינים יין, לוקחים את כל הענבים כמו שהם, מכניסים אותם לפרס. עושים אותם הכל ביחד. רגע, אבל מה נעשה עם זה שיש בפנים תולעים, יש בפנים לא רק תולעים, יש לטאות ולפעמים נחשים, יש הרבה דברים בפנים, וכולם נשחטים שם ביחד. למה זה בסדר? ביטול איסור התחילה. נכון, כי אני לא מתכוון. זה לא הכוונה שלי, אני מכניס את זה, זה מתבטל, להפך, הייתי שמח להוציא מפה את הנחשים, אלא מה, אין לי זמן. אתה אוכל, שותה נחשים גם כן, תתעמד. יין, שמן, הרבה מאוד דברים עושים. לא, אני רואה נמלים. גם בבמבה. כשאני עושה יין, יש נמלים, יש ג'וקים, יש נגועים, יש יפה. כל מיני. אז מה אתה עושה בבית? אתה מתחיל לנקות, נכון? לא מנקה. בסדר, יפה, ויקבים גם לא מנקים. מוריד כל הענבים. אבל זה לא, נכון בכל התעשייה. נכון בכל התעשייה, גם בבמבה. כי אין סבתא מה לעשות. גם בבמבה יש חרקים. בבוטנים של הבמבה יש המון חרקים. המון חרקים בבוטנים של הבמבה, לא שומרים עליהם. אבל כולם צריכים את זה שזה אחרי זה ככה עובר ערבול וזה נטחן והכל בסדר, מתבטל. גם מתבטל, גם לאף אחד לא אכפת. שלום על ישראל, גם מוסיף חלבון ל... לא, כי הג'וקים הם לא מטריפים. נכון, הם לא מטריפים, כי הם נטחנים. למה זה מותר? למה הם כאן ביטוי סורר התחילה? אומר רש, זה בגלל שזה כדרכו. כלומר, הרש מתייחס, אם נשאל את הרש, האם השאריות האלה על פנות הקד הן עדיין קדושות? כי לרש כן, בוודאי. עדיין קדושות, מה הסיפור כאן? ביטול איסור התחילה אין כאן. כלומר, אני לא גורם כאן הפסד, כי אני רק מבטל, וביטול איסור התחילה במצב כזה מותר, כי זה רק כדרכו. זה דברי הרש, לפי הרש קצת קשה ללמוד לענייננו, כלומר, מה יגיד הרש במצב שבו אני רוצה לשטוף את הכלי למשל? לא רוצה לבטל. אני עכשיו רוצה לעשות שטיפת כלים לקד הזה.
אולי כאן הרש יגיד דווקא שצריך להתחיל עכשיו לנקות את הכד, כאילו כל מה שהרש יתיר זה להוסיף שמן לתוך הכד למרות שאני מבטל. אבל אם אני עכשיו יפסיד את מה שנשאר בכד, נשפוך פה סבון בתוך הכד, אז רגע, אולי עכשיו יש כאן בעיה, כי אני מפסיד את השמן. תראו גם המאירי כותב, סיבה אחרת, אבל גם כן היא באותו ראש. המאירי אומר, יש מפרשים דווקא בו שאותו חבית בעצמו הופרש לתרומה. ומן הסתם לא הופרש אלא בדרך זה. אם הובא יין של תרומה והניח באותו כלי, צריך הדחה. כלומר, אומר המאירי, למה תראו כאן? כי כשאני, הכוונה, כשאני הפרשתי תרומה מהחבית הזאת, היה לי 100 חביות, לא משנה, כן? ואני אמרתי, החבית הזאת תהיה חבית תרומה. אז אנחנו עומדים בדעתו שבטח כשהוא התכוון להפריש תרומה, הוא התכוון להפריש רק מה שאפשר להוציא מפה בקלות. הוא לא התכוון שגם מה שדבוק לכלי הוא גם כן יהיה תרומה. כי זה אפשר להוציא. זה לא התכוון, לכן הוא לא אוכל לזה שם תרומה. אבל אומר, המאיר, אם לקחתי שמן של תרומה ושמתי אותו בתוך כלי ועכשיו אני מוציא, כלומר שכל השמן הוא תרומה, עכשיו בוודאי, מה שאני מוציא, אני צריך לנקות את הזה לפני שאני מוסיף משהו חדש. כלומר, הם אומרים באמת, זה לא כלל שאני יכול ללמוד מפה. כלומר, אם נשאל אותם על קדושה שביעית, קדושה שביעית, אדרבה, אם אתה רוצה עכשיו, צריך לדאוג לזה. גם למה שדבוק על הכלי. ככה יצא לכאורה. לא נקרא את הערוך השולחן, אבל בעצם עוד כיוון בזה. אבל תראו את הרמב"ן. הרמב"ן על זה, על הגמרא הזאת אומר, על המשנה הזאת אומר, קל הוא שהקלו חכמים בדבר, מפני שאי אפשר להטריח על הציבור יותר מדי. למה התירו את זה? כי אי אפשר, אי אפשר להטריח. חכמים שמו גבול ואמרו, חברים, יש גבול, זה טרחה שלא נדרשת מהאדם. ככה כתבו גם הרשב"א, כתבו גם הר"ן, ותראו את הריקורקוס, איך הוא כותב. הנקודה הזאת אומר, אינו נקרא מפסיד את התרומה, שאין לו לנהוג בתרומה, אלא כדרך שנוהג בחולין, זה הלשון של המשנה. ואותו המעט, כמו שבחולין אינו מקפיד בו ואינו מדקדק, גם בתרומה אין לו לחוש להפסדו. זה מה שאומר הריקורקוס. באמת, למה הבאתי גם את המשניות האחרות? כי כשאנחנו קוראים את המשניות האחרות, נראה שזה הפירוש. כל המשניות כאן עוסקות בשאלה, כמה טרחה אני צריך בשביל לשמור על פרות שביעית. ואמרו לי, תטרח כמו בן אדם. זה לא פלפולים בדיני ביטולים, זה לא הסיפור כאן. הסיפור כאן שחכמים אמרו לי, תקשיב, תשמור עליהם כמו בחולין. מה זה אומר לשמור כמו בחולין? אז למה אתה אומר לי לשמור? המשמעות היא כמו בחולין חשובים. כלומר, כמו שאדם שומר על החולין החשוב שלו, יש לו דברים שעלו לו יקר, יש לו מאכל שהוא אוהב, בסדר? את המאכל שהוא אוהב, כמה אתה שומר עליו? אתה מלקק את הצלחת? פייך, ילדים כן. אבל אתה מלקק את הצלחת? לא. אתה אוהב, אז מה, נכון, אבל סיימת לאכות, יש לך זה, זהו, סיימת. זה לא, אתה לא פושע. זה מה שחכמים צריכו ממך, שתתייחס לזה בכבוד. אבל איזה כבוד? לא כבוד חריג. כבוד כמו שמכבדים דברים בעולם הזה. מה מכבדים? מכבדים אוכל טעים, מכבדים אוכל יקר, דברים כאלה, ככה תנהג בו. זה בעצם מה שאומר כאן הריקורקוס. תראו כאן למשל הרב חיים ברלין, ספר השמיטה כותב לפי זה לגבי הפנים של גרעין הזית. אומר רב שיש בתוך גרעין הזית גרעין קטן ורח שאפשר להיכל, מכיוון שקשה לשוברו, להוציא ממנו הראוי למאכל. נראה לי לדעתי כי זה בכלל מה שכתוב בתרומות, שאין מחייבים אותו להיות יושב ומלקט אחת אחת או יושב ומטפח, שאין דרך בני אדם בכך. ולכן באמת הוא אומר שהגרעין הפנימי שבתוך הזית, לא, כיוון שאנשים לא רגילים ויש כאן באמת תרחה גדולה בשביל להתחיל לשמור עליו, אז לא צריך, לא צריך לשמור עליו מיוחד. ותראו כאן אמר מרדכי, מה? הגרעין הפנימי, בתוך הגרעין של הזית, יש עוד גרעין. אבל החיצוני צריך לשמור. החיצוני זה דיוק בפני עצמו. תלוי אם יש בו טעם, אם דבוק בו, אבל הוא אומר, גם אם תגיד שהחיצוני לא צריך לשמור עליו, אבל מה עם החלק הפנימי? החלק הפנימי עוד אפשר לעשות ממנו עוד שמן. אבל גם אנשים לא רגילים לעשות מזה, שלום על ישראל. אבל למה אתה אגיד את אותו דבר? מה? שאי אפשר להצליח לציבור יותר מדי. זה מה שהוא אומר. מה שאומר, לא, אני רק אומר, אתה מדבר על הגרעין הפנימי. הוא מביא לדוגמה. לא, הוא מביא לדוגמה. אתה אומר לגבי החיצוני. שנייה. איך זה הולך לדור? ראית דרבנן? רוב הזיתים ניגועים מלחתחילה. מה, בחרקים? בטח. בגידול ביתי. לא רק חרקים, מתולעים. בגידול ביתי, לא בגידול מסחרקים. הרב אליהו כאן באמת, תראו את הכלל, אומר, הוא למעשה הולכים אחר מנהג בני אדם. מה שמקובל תמיד לזרוק פה, לא יכול, מותר לעשות פה כך גם בשמיטה. כלומר, עכשיו, שנייה, אני רק רוצה לחלק. כשאנחנו מדברים על מה שמקובל לזרוק ולא לאכול, צריך לחלק, אני חושב בין שני מציאות. יש מציאות אחת שאדם מקובל לזרוק ולא לאכול,
בגלל שלאדם אין כוח להתעסק עם זה, לא בגלל טרחה מרובה. כלומר, כל מה שתראו כאן זה סיפור של טרחה. להתחיל עכשיו לאסוף, זה בלגן. אבל אם למשל נשארה לי מנה של אוכל על השולחן, ואין לי כוח לשמור אותה עכשיו במקרר, כי מה אני אעשה עם מנה אחת? בסדר, אני אשמור מנה אחת, אנחנו תמיד אוכלים כל המשפחה ביחד, מתי יש לי משהו לעשות עם מנה אחת? סתם אין לי כוח לשמור אותה, זה לא הופך אותה למשהו. כוונה כל מה שהזכירו כאן, כלומר, זה באמת בדברים שאנשים לא רגעים מתורך עליהם. לא תורכים ככה, כמו שאמרנו, כל מיני שאריות שדבוקות בצחות, דברים כאלה. תעזוב אותי, זה לא, זה אנשים שמים את זה ככה בקיור, ככה במדיח, ושלום על ישראל. ותראו כאן באמת עוד השלכה כאן באיכות שני, הוא כותב, מגרדת לפרות וירקות, אף שנשאר בין הסדקים קצת מן האוכל וקשה לאות ים, הרי זה בתל מותר לשוטפם כדרכו, דמסתבר דכל כלי דנים כפי דרכו. שערי פרות שביעית שבין השיניים, הרי הם בטלים, בוטלה קדושת שביעית מהם, מותר הפצידה. כשחותכים פרי, עוד משהו אומר, הנה אם חותכים פרי, אז כשאתה חותך מה קורה? נוטף ממנו מיץ, סליחה, נטף טיפה מיץ הזה על הרצפה, לא יודע, על השיש, מישהו אחרי זה מלקק את המיץ. לא, זה אומר, אין כזה דבר, זה בסדר, אין שום בעיה, כיוון שלא רגילים להקפיד על זה בעצם אין בעיה. אני כן רוצה שתשימו כאן לב למשהו. ההבנה פשוטה, אני חושב שרוב הפוסקים הבינו ככה. כל מה שאמרנו עד עכשיו נוגע בשאלת הטרחה. כלומר, כמה טרחה נדרשת מידה בשביל לשמור על קדושת שביעית. זה לא נוגע בשאלת הקדושה. תראו כאן גם בארי קורקוס וגם רמן. אף אחד לא אמר בגלל שהשאריות האלה הן לא קדושות. זה לא הסיפור, שאריות האלה קדושות. אלא מה? חכמים אמרו, יש גבול לכמה אתה צריך לטרוח בשביל לשמור על הקדושה הזאת. כמה אתה צריך, תשמע, להתחיל לגרד, שלום ישראל, שלוש טיפים, זהו. זה הטרחה שאני דורש ממך. זה בעצם מה שאני אני דורש. ומילה, בוא נגיד לגבי דברים אחרים שהם הם לא דורשים טרחה. כלומר, לא צריך להתחיל לגרד עכשיו מטח או משהו כזה. למשל, הזכרת למשל גרעינים, זה מה שלא ברור לי כאן ברחן ברלין לפחות, אבל גרעינים שדבוק בהם קצת אוכל, שראינו בשיעור שעבר שיש באמת הרבה כאלה שאמרו כן לזרוק אותם, כן לשמור עליהם בעצם לזרוק אותם בקדושת שביעית. יכול להיות שכאן בעצם אין טרחה. לא טרחה, אני לא... בכלי, אני הרי רוצה עכשיו לשטוף את הכלי. אם אתה אומר לי, רגע, אבל תשמור קודם כל על מה שדבוק, מה נדרש ממני לעשות? נדרש ממני להתחיל להביא פה, לא יודע, לחם, להתחיל לנגב, ואז זה, וזה לא טוב, ועוד לחם, זה טרחה שאמרו לי, אתה לא חייב. אתה לא חייב. או לא יודע מה, לשטוף את הכלי בלי סבון לתוך מים, ואז לשים בצד את המים בקדושת שביעית. זה טרחה שאמרו לי, אתה לא חייב. אבל אם יש לי כאן גרעין, שהוא עם אוכל, כל מה שנדרש ממני זה לשים אותו בפח שביעית, עם האוכל, זה לא טרחה, כלומר, אני לא צריך להפריד, אין לי את הצורך להפריד בין הגרעין לזה, כי אני ממילא לא מתכוון להשתמש בו, אז זה לא הטרחה שדיברו עליה. זה באמת, כן, בסדר, בוודאי שתשמור על זה. לא אמרו לך לא לשמור על דברים כאלה, וזה בעצם אותו דין על קליפות למשל. קליפות אכילות, שדיברנו גם כן, שהרבה אמרו שיש בהם קדושה. אז קליפות אכילות, גם כן, מבחינת, אם אנחנו אומרים שיש בהם קדושה, אין כאן טרחה. אני לא צריך להפריד עכשיו את האוכל מהקליפה בשביל לשמור, אני הרי מילה לא מתכוון להשתמש בזה, שים את זה בצד וככה תשמור. זה בעצם, אני חושב שזה באמת הפשט כאן. זה כל... מה? אפשר, נכון. כל זה אבל, אם אנחנו לא אומרים, אם אנחנו אומרים שיש קדושה, וזה אני אומר זה הפשט, יש קדושה רק שהטרחה לא נדרשת. אבל לא נשאר קדושה במה שיש טרחה. נגיד שאין קדושה במה שזה לא נורמלי. לא, באופן עקרוני אין שום סיבה לומר שאין קדושה בזה. אני אגיד גם יותר מזה. יותר קל להגיד את זה מה שרפור, פתאום אני אגיד גם יותר מזה. בגלל שזה טרחה. אני אגיד גם יותר מזה. אני אגיד שמאוד מאוד קשה להגיד שאין בזה קדושה, ואני אגיד לכם למה. המשך המשנה שלא התקתי אותה פה. המשך המשנה שם של הטיפות אומרת, מה הדין אם אדם תפתף שלוש טיפות, ואז הרכינה ומצא. כלומר, הייתי, השארתי את ה... כן, אני רוקנתי מחבית לחבית, שארתי את החבית ועדיין לא שמתי שם בשמן חדש. הגעתי אחרי יום, מה קורה אחרי יום? נקבע. פתחתית, יש לי עכשיו שמן משמעותי. הרכינה ומצא. כלומר, לאט לאט התמצא שמן בעצם מהחבית. אומרת הגמרא שיש בזה קדושה. כלומר, זה לא שהתבטלה הקדושה ממה שעלה הזה. אלא מה? לא הצריך אותי לטרוח על הדבר הזה. אבל יש קדושה. אני אומר, זה הפשט. אני מהיר בהערת אגב, שהגרשה הזו הרבך באחד הדיונים שלו דן והתלבט ממש אם יש קדושה בדבר הזה, בשאריות האלה. אם יש קדושה לפי הדבר הזה. ותראו כאן גם בחוץ שני, אם שמתם לב, פעמיים הוא הזכיר את זה.
למשל, לגבי חותכים פרי, אני צריך לדקדק שלא יטוף מנו על הארץ, ומה שנטף, בטל ממנו קדושתו. כן, הוא פעמיים מזכיר בעצם את הביטוי הזה שבטלה הקדושה. ויכול להיות שיש כאן עוד הסתכלות, שאני אומר, אני לא לגמרי מבין איך היא מסתדרת במשנה, ויש כאן עוד הסתכלות שאומרת השאריות האלה... הצד השני שאומר, בגלל שזה תיחה, אז עכשיו יש לזה קדושה, אבל אתה לא צריך, בגלל שזה תיחה. זאת אומרת, זה ממש כמו... לא יודע, זה לא... נכון, אבל אני אומר, אני מסכים, אבל זה הפשט, זה הפשט. כשאתה אומר, לא הטריחו לציבור יותר מדי, רמב"ן, זה הפשט של הדברים. הפשט זה תרחה, לא קדושה. אז טוב, אז אני אומר, בואו נגיד, זה הפשט הפשוט של הסיפור כאן. חכמים הגבילו את כמות התרחה שנדרשת, ולכן, באמת, כל מה שאמרנו כאן, דברים שנבוקים בכלים, מגרדת שגירדתי ונשאר עליה טיפה, זה, מסחטה שצחתי ויש לי עכשיו בין החורים שם, כל מיני דברים כאלה. אל תכף אמרו לו, תקשיב, אתה לא צריך להגיע לשם, אל תהיה עצבני, כן? אתה לא צריך להגיע לנקודות האלה. אז זה אמרנו דבר ראשון. עכשיו נקודה אחרת. הנקודה השנייה היא בעצם, עכשיו אני רוצה לגעת בנקודת הקדושה. האם יש זמנים שבהם אנחנו נגיד, עזוב את התריכה, בכלל לא קשור לתריכה, כבר נגמרה הקדושה. אין קדושה כבר במה שנשאר. בוא נראה מה צריך בעצם בשביל שיקרה, שאין קדושה במה שנשאר. אז המשנה אומרת לנו, המשנה ואחרי זה גם תוספת, המשנה אומרת לנו שביעית ניתנה לאכילה, השתייה לתריכה לאכול דבר שדרכו לאכול, וישתה דבר שדרכו לשתות. בסדר, ככה כאן מסתיימת המשנה, התוספת מרחיבה ואומרת, כיצד לאכול דבר שדרכו לאכול, אין מחייבים אותו לאכול כניבתו של ירק, ולא פת שיבשה, ולא תבשיל שיבעה צורתו. שלוש דברים לא חייבו אותו לאכול, לא כניבת ירק, לא פת שיבשה, ולא תבשיל שיבעה צורתו. ואני רוצה עכשיו שנעסוק, בעזרת השם עכשיו, בשביל להבין מה המשמעות של הדבר הזה. כניבתו של ירק זה מה, זה העלים החיצוניים? כן, בשביל להבין מה הפשט ומה אנחנו יכולים ללמוד מהדבר הזה, אני רוצה שנעסוק בשתי דוגמאות מכאן. אחד זה כניבת ירק, להבין בעצם מה המשמעות של כניבתו של ירק, כלומר מה גורם בעצם לפירות כבר להפך לצולת, והשני זה על תבשיל שעיברה צורתו. אבל לפני שנגיד את זה, אני רוצה קודם כל לשאול את השאלה, כמה צריך להיפגם בעצם בשביל שזה יפסיק להיות קדוש? והרמב״ם מהמשנה שלנו, לומד, המשנה שלנו יעודקה מילה במילה. לעניין מעשר שני ולעניין תרומה. בסוף המשנה שלנו זה אפילו כתוב מפורש, וכן לתרומה ומעשר שני, וגם במסכת תרומה ובמסכת מעשר שני ממש, אותה משנה הוא עודקה שוב, ותראו כאן את הרמב״ם, הרמב״ם אומר, ואין מחייבים אותו לאכול פת שיבשה ושמן שנשרח, כן, אותו דבר, אלא, אומר הרמב״ם, כיוון שנפסל מאוכל אדם, פקע קדושה ממנו. כלומר, בהנחה הפשוטה, שהרמב״ם, הנימוק כאן של הרמב״ם, שהוא נאמר אמנם בהלכות מעשר שני, אבל הוא נימוק אחיד לשלושת הדינים, שהגיוני לומר דבר כזה, שאם משנה חוזרת עצמה בשלושה דינים, הגיוני שציין בעצם את אותו נימוק. אז הנימוק זה הסיבה שבעצם לא מחייבים אותו לאכול כניבת ירק, ולא פת שיבשה, ולא תמשיך את זה בערך צורתו בשביעית. מה הסיבה? בגלל שנפסל מאוכל אדם, ופקע קדושה ממנו. ולכאורה פשט. אבל זה לגבי מעשר שני. נכון. אבל בשביעית יש לך אפשרות להכיל לבהמה. נכון, אבל אני אומר, שנייה, אתה נוגע בנקודה חשובה, אבל אני אומר, פשט הפשוט, בסופו של דבר, חושייה יפה. אבל המשנה, זה משנה שחוזרת על עצמה. מה תגיד? שיש דין, יש נימוק, אותה משנה חוזרת על עצמה בשביעית, זה נימוק אחד במעשר שני, נימוק אחר בשביעית? אולי. אני חייב להגיד שזה רחוק מן השכל, זה יכול להיות, אבל זה קצת קשה. בטח כשהמשנה הוא כתבת לי, וכן תרומה מעשר שני, רק כשאתה אומר, וכן תרומה מעשר שני, במקרה מי, ולא מטעמי. זה יכול להיות, אבל זה קשה. באמת מי שאמר, כמו שאתה אומר, זה הגרשה זרבך. הגרשה מתקשה. הוא אומר, אני לא מבין. הרמב״ם כאן אומר, כיוון שנפסל מאוכל אדם, פקע קדושה ממנו, זה מאוד יפה. אבל מעשר שני זה נהדר. מעשר שני, מה שהוא בעצם לא ראוי למאכל אדם, הוא לא חייב במעשר שני. כן? אין מצווה להכיל מעשר שני לבהמה. שלום, אין קדושת מעשר שני, זה מובן. אבל שביעית, מאכל אדם, מאכל בהמה בשביעית, קדוש בקדושת שביעית. זאת אומרת, בשביל שיפגם כאן משהו בשביעית, לא צריך שהוא ייפגם רק ממאכל אדם, צריך שיפגם ממאכל בהמה, בשביל שתיבטל הקדושה. כך אומר הגרשה זוהר בך. ואז ממילא אומר, מה אנחנו צריכים לומר? צריכים לומר, באמת שהרמב״ם נתן כאן טעם רק למעשר שני, שהוא לא שייך לשביעית, דחוק, אבל מה לעשות ומה יש? והאמת שמי שמזכיר באופן דומה, גם הרב אליושיב והרב קוק גם כן הזכירו באופן דומה, גם כן,
כשאנחנו מדברים על נפסל, אנחנו בכוונה נפסל אפילו ממאכל בהמה, זה מה שאנחנו צריכים. ואני אגיד לכם רק מה משמעותי בעוד בזה. כשאנחנו מדברים על נפסל ממאכל בהמה, בהמה לא אוכלת דברים לא לפי נראות. זה לא מעניין אותה. לפי ריח, לפי טעם, לפי איכות. כלומר, לא מעניין אותה איך זה נראה, ואם זה פסולת, אם אתה מגדיר את זה כפסולת, מגדיר את זה כאוכל, זה לא הסיפור, כן? ברגע שאנחנו מדברים על נפסל מאכל בהמה, זאת אומרת שאנחנו צריכים שזה ירכיב בצורה משמעותית. וגם אין לנו כאן משחקים בשאלה אם אנשים רגילים לאכול, לא רגילים לאכול. אין כזה הרבה מות... ראוי, לא ראוי, כן? תביא לבהמה, היא תאכל, תאכל, לא תאכל. אם אנחנו מסתכלים על זה ככה, אז בעצם עדיין יש קדושה, עד שיפגע ממאכל בהמה. אלא מה? אתה כבר לא חייב לאכול את זה. זה בעצם מה שהמשנה אומרת לנו, אין מחייבים אותו לאכול. אבל קדושה עדיין יש. כלומר, האם אני יכול לזרוק את זה, להפסיד את זה? לא. זה מה שאומר גרסא דרבך. ומילא, אני אומר, אם אנחנו מדברים על קליפות או דברים כאלה, אנחנו תמיד נגיד בעצם שיש בהם עדיין קדושה. אבל, כמו שאמרנו, זה דחוק. זה קשה מאוד. והחזון איש אומר משהו אחר. החזון איש אומר לא. אתה צודק, בדרך כלל באמת, מאכל בהמה הוא קדוש. למה כאן אבל באמת אמרו לנו שכיוון שהוא נפגע מאוכל אדם, פקעה קדושה ממנו, כמו שאומר הרמב"ם? אומר החזון איש, סיבה פשוטה. אומר ככה, אם עדיין ראויה לבהמה, נראה שאם רוב בני אדם מייחדים אותם לבהמה, עדיין קדושה בקדושת שביעית. ואם רוב בני אדם אין מייחדים אותם לבהמה, פקע קדושתה. כלומר, הוא אומר, בסופו של דבר, לא מספיק שמשהו יהיה ראוי למאכל בהמה, אלא מספיק צריך שהוא יהיה גם יעמוד למאכל בהמה. כלומר, איך אנשים מתייחסים לזה? אם באמת מדובר על אוכל שהוא טיפה התקלקל, טיפה החמיץ, אז מה, נו, מה, אף אחד לא לוקח את המרק שלו, זה שטיפה החמיץ מביא לבהמה. לפחות לא כאן, לא במקום, לא רגילים לעשות את זה, מה נעשה? מי שיש לו מרק שהחמיץ, זורק. לא מתחיל עכשיו למצוא, לחפש בהמות, למצוא לתאי. אז אומר החזון איש, מצב כזה, באמת זה קדוש, ועל זה דיברה המשנה. המשנה, כשמדברת, הם מחייבים אותו לאכול את נבותו של ירק, ולא תמשיך שיברה צור אותו. זה בגלל שלא נהגו להתחיל להביא את המאכלים האלה לבעלי חיים. זה הסיבה. ולכן זה לא קדוש. אם באמת היו רגילים, זה הקדוש, אתה צודק. דברים שהם ראויים למאכל בהמה, רגילים להאכיל אותם מאכל בהמה, הם קדושים. אבל מה שלא רגילים להאכיל אותו, זה לא קדוש. אז אנחנו הולכים, אז עכשיו אנחנו אומרים, טוב, אם אנחנו הולכים בכיוון הזה, אנחנו באמת אומרים, מה שקובע כאן זה מאכל אדם. כלומר, דברים שלא רגילים להביא אותם מאכל בהמה, מה שיקבע, אם יש עדיין תמשת שביעית בפסולת הזאת או לא, זו השאלה, האם זה ראוי למאכל אדם. וכאן אנחנו מתחילים להסתבך. כי מה זה ראוי למאכל אדם? אבל יש דברים שאפילו שראויים למאכל אדם, דורקים אותם בידיים. יפה, מה זה ראוי למאכל אדם? זאת השאלה. מה הכוונה? מה זה ראוי? מה? שאדם אוכל אותם יש לו קלקול קיבה? שאדם אוכל אותם הוא מקיא? או שאנשים לא רגילים לאכול כי זה כבר פחות טעים להם? כולם לא רגילים לאכול? אנשים מפונקים לא רגילים לאכול? המנהג שלא לא רגיל לאכול? או מה הדין של דברים שלא רגילים לאכול אותם? לא בגלל שזה מקולקל בכלל, אלא בגלל המראה שלהם, כי לא נעים לאכול אותם. טעם עכשיו, אני אומר קליפות מלפפון נגיד. יש בעיה עם קליפות מלפפון שקילפת עכשיו? אין שום בעיית איכות בקליפות מלפפון האלה. אם יכלת לאכול אותם לפני רגע עם המלפפון, אתה יכול לאכול אותם עכשיו גם בלי המלפפון. אין שום בעיה, זה יהיה לך אפילו טעים. אין כאן שום בעיה בזה. אלא מה? כל מסתכל, זה אנשים... האם זה נחשב שזה דבר שלא ראוי למאכל אדם? לא ראוי, תשמע, כולם לא אוכלים את זה. אנשים לא אוכלים בקליפות מלפפון. אבל זה ראוי, כלומר. תוכן יש כאן. בואו נראה, אני רוצה, יש לנו שתי ראיות לזה, וכאן אני אומר, ניגע בשתי הנקודות שאמרנו. אחד, ננסה להבין מה זה כניבת ירק, והשני, מה זה תבשיל שיברת פורתו, ונראה, זה יכול לתת לנו כאן שתי כתבות. דבר ראשון, נתחיל מכניבת ירק. אומר ירושלמי, מה זה כניבת ירק? תמן תנינה, מאי הבטיח וכניבת ירק של תרומה, כן, אמרנו, תרומה ושביעית לזה זהים, רבי דוסה מתיר לזרים וחכמים מוסרים. כן, יש כאן מחלוקת לגבי כניבת ירק. האם מותר לזרים? מה בעצם המשמעות של מותר לזרים? שבטלה קדושתו, נכון? כלומר, ברגע שבטלה קדושת תרומה, אז גם אנשים שהם לא קונים רשאים לאכול מזה. אז הכניבת ירק הזאת, כלומר, העלים החיצונים של הקרוב, של החסה, שהסירו אותם ופחות טעימים, אז יש מחלוקת אם בעצם הם כבר בטלה מהם קדושת תרומה וזרים, אנשים שהם לא קונים יכולים לאכול או לא. רבי אבאו בשם רבי יוחנן אומר לא שנו אלא בכניבת ירק של גננים אבל בכניבת ירק של בעלי בתים אף רבנן מונים. אומר כל המחלוקת כאן יש לנו הבדל. מה זה גננים? גננים זה מוכרי הירק. בעלי בתים זה מה שאנשים עושים בבית. אומר לנו כאן רבי אבאו בשם רבי דוסה כל המחלוקת היא לגבי הכניבת ירק של הגננים. על מה שאנשים עושים בבית
בוודאי אין בו קדושה. מה המשמעות? מסביר הפני משה. אומר, מה ההבדל? מה זה גננים? מוכרי ירק. מה מוכרי ירק מורידים? מוכרי ירק מורידים את העלים החיצוניים שמקולקלים. לא, את העלים החיצוניים. את העלים החיצוניים שמקולקלים, שהם לא יפים, אבל יש כל דפרי שלו, אחרת מי יקנה את זה ממנו? יפה. כלומר, גם עלים שהם בעצם, הם רוצים נראות. מה מחפשים המוכרים? נראות. הם לא מחפשים איזה עלה הוא מספיק טוב לאכילה או לא. הם רוצים, האדם מגיע לבסטה, יגיד, וואו, איזה סחורה הזה פה. נכון? אז הם מורידים גם עלים כאלה. העין קונה. הם מורידים גם עלים כאלה שהם לא... קונית אפשר לאכול אותם. אפשר לאכול אותם. אבל הם מורידים כי איזה... על בעל הבית, מה הוא מוריד? בעל הבית מוריד... זה מה? נכון, בעל הבית, יש לו זה, הוא מוריד רק עלים כאלה שאי אפשר לאכול אותם, כי הוא לא, אין לו כאן שיקולים חיצוניים, של מה, הוא רק עלים שאי אפשר לאכול אותם, הוא מוריד. אבל בסופו של דבר, גם אם אנחנו מדברים על בעל הבית, בואו נגיד את האמת, גם בעל הבית, איזה עלים מורידים? זה עניין של הרגל, נכון? כלומר, זה עניין של הרגל של בני אדם. האם אנשים מורידים רק עלים שאין, הם לא מתעכלים בבטן? מן הסתם לא. אלא מה, יש עלים שכבר לא נעים לאכול אותם, התחילו לזה... אם יש עלה שיתחיל לחמוש, מורידים את כל העלה או שחותכים ככה ב... עם מספריים כדי רק את החלק הכמוש ואת השאר? מורידים את העלה, נכון? יש מפונקים כאלה, מה חסרים? אבל בדרך כלל, כלומר, מורידים את כל העלה. כלומר, מה קובע כאן בעצם? מה שקובע זה הרגילות של האנשים, מה אנשים, מה אנשים בעצם מגדירים אותו כדבר שהוא לא אוכל. זה נכון מה שתן לנו כאן. מה שאנשים בבית, הרגל הפשוט של האנשים, אנשים כבר רגילים לרוק אותו, מגדירים אותו כבר שהוא לא אוכל, לא משנה אם אוכל, אבל מגדירים שהוא כבר לא אוכל, זהו, נגמר, אין בו קדושה. זה גם תלוי בתקופה. נכון, בוודאי, אין ספק, אין ספק. ובאמת, אני אומר, זה מה שיצא מכאן, ותראו את החזוניש, החזוניש אומר אפילו שזה לא תלוי בכולם, זה תלוי באדם, הוא אומר כאן החזוניש, ואם נפסדו קצת והוא מפונק, נראה דיינו חייב לאוכלם, כמו גניבת ירק. כן, פירות שקצת זה, הוא אומר, זה כמו קניבת ירק, למה זה הכל תלוי מתי דבר בעצם הופך לקניבת ירק? תלוי באדם, תלוי בהרגל של אנשים. כנראה צריך מפונק עדיין בטעם, כן? שיש עוד אנשים שהם כמוהו, לא שהוא המציא את הפינוק. אבל דברים כאלה באמת, הם מותרים. זה מה שאנחנו לומדים מכאן. מה הבעיה שלנו? שהרמב״ם העתיק את הירושלמי בדיוק הפוך. אומר הרמב״ם, קניבת ירק שמשליחים בעלי בתים, הרי לא אסורם לזרן. והקניבת ירק שמקנבים הגננים מותרים לזרן. כלומר, הפוך. אומר הרמב״ם, מה שהגננים מורידים, מוכרי הירק, זה הוא באמת כבר אין בו קדושה. מה שמורידים בבית, בזה יש קדושה. וכך גם העתיק חוכמת אדם, הוא מעתיק אחרי גם לעניין שמיטה. הוא אומר, את אותו חילוק כאן כמו הרמב״ם. מה הרעיון? למה להגיד בצורה כזאת? אומר הריקור, חוס מסביר. אומר, וטעמו, לפי שהגנן קושר אותו למכור, ולכך אינו חושב לקנוב יפה. כי בעל הבית יחזור ויקנוב אותו, ואינו משליך רק העלים המאופשות לגמרי. אבל בעל הבית שמתקן אותם לאכילה, משליך אפילו המאופשות קצת. כלומר, הוא אומר, אנשים בבית הם יותר מפונקים ממה שבא זה. המוכר, הוא מוריד רק... המוכר רוצה, כן, הפוך לגמרי. יש כאן מחלוקת מסחרית. אומר המוכר, לאמת שזה תלוי באמת במציאויות. לפעמים גם זה אפשר להבדיל בין העליונים ותחתונים, כן, למעלה, המוכר רוצה שיהיה מבריק, אבל למטה. המוכר מה, הוא לא מוכר, לא אכפת לו מהזה, הוא מוריד רק משהו ממש רקוב, דבר שהוא אומר, אנשים יראו, אתה נותן לי סחורה רקובה, אז הוא מוריד. אבל דברים שאפשר לאכול אותם ככה, הוא לא מוריד, אבל אנשים מגיעים הביתה, יש פינוק, אנשים מורידים. אז מה יצא לנו כאן מההסבר הזה דווקא? שהרבא אומר, זה נכון שאתם מתפנקים, וזה נכון שאתם רגילים להוריד את זה, אבל עדיין, מה שאתם מורידים כאן הוא עדיין קדוש. מה שהורדתם עדיין קדוש מקניבת ירק הזה. כיוון שהוא אכיל, זה נכון שרגילים לזרוק את זה, אבל הרגילות לא מספיקה. כי בשביל שמשהו יוגדר לא קדוש, צריך שהוא ייפגם באמת. לא שיהיו רגילים לזרוק אותו. זה מה ש... יוצא לכאורה, ותראו כאן מה אומר באמת הרב אליושיב, בגישה הזאת אומר הרב אליושיב, אסור להפסיד מפרות שביעית אפילו שירי מאכל, כל שדרך אנשים החסים על ממונם לשיירם. ואין להתחשב בזה שיש כיום הרבה אנשים שזורקים שירי מאכל, אפילו דברים שראויים לאכילה.
כלומר, מה בעצם יהיה מוגדר כפסולת? רק מה שאפילו אנשים שחסים על ממונם, זורקים את זה. זה משהו שאתה יכול להגיד, שמה, עם כולם, אז זה כבר דומה לגננים, כן? זאת אומרת, אין לזה תקנה, אם כבר חשת ממונו. נכון, אז זה דומה כבר כמו לכניבת ירק של גננים. כניבת ירק של גננים, אפילו אנשים שחסים על ממונם לא אוכלים, זה באמת אין בו קדושה. זה כן, בסוף זה כן יקבע לפי האדם. אבל נקבע לפי אדם שאפילו אנשים שחסים על ממונם לא. אבל אם אנשים שחסים על ממונם, או אנשים שחסים על ממונם, כן, זה לא רק המצנים. לא. זה יכול להיות גם משפחה ענייה שאין אוכל למחר בבוקר, והאבא מתלבט מה לשמור כדי שילדים שלו יהיה מחר לאכול, כן? דבר כזה, בדרך כלל לגרד מהצלחת הוא לא יגרד, אבל אם נשאר קצת סלט בצד לילדים הוא ייקח, נכון? כלומר, הוא ישמור את הסלט למחר, שיהיה לפחות סלט למחר. אני בשביל להיות חסכן ולא בזבזן, אבל אבינו היה עני. נכון, לא, בסדר, אדרבה. אני אומר, אבל על דברים כאלה, באמת, דברים כאלה זה שאדם, שיש אנשים ששומרים. אז אומר, הנה, לפי מה שלמדנו כאן, מה שיש אנשים ששומרים, אז זה דבר שהוא נחשב כקדוש בקדושת שבת. רואים בעצם מחלוקת כאן בגרסאות בזה. אז זה היה לגבי כניבת ירק. שאמרנו קצת קשה לנו להסיק משהו חד משמעי, כי לכאורה יש חוקת בין הירושלמי לרמב״ם. היה עוד דוגמה, הייתה עוד דוגמה שם, אמרנו, כניבת ירק ותבשיל שנפסדה צורתו. מה זה תבשיל שנפסדה צורתו? אומר הרש. ולא תבשיל שנתקלקל צורתו, נתקלקלה צורתו שעבר עליו הלילה. ונתקלקלה צורתו. דלינת לילה פוגמת. דלינת לילה פוגמת. פוגמת. מאיפה אנחנו יודעים את זה? לינת לילה. כן, כשאתה... פוגמת. מאיפה אנחנו יודעים את זה? הוא הרש לומד את זה. בכלל. הרש לומד את זה מכלי שאינו בן יומו. עכשיו שם יש... כלי שאינו בן יומו. עכשיו יש שם מחלוקת ראשונים בכלי שאינו בן יומו. אם צריך 24 שעות או מספיק לילה. הרש כאן בעצם אוחז בשיטה שמספיק לילה. הוא אומר, לינת לילה פוגמת, זה מספיק. אם זה אחרי, הרי אחרי 24 שעות, הכלי, אנחנו רואים שהוא טעם לפגם, נכון? ולכן זה מותר, אם טעם יפגם. זאת אומרת, הנה גם כאן טעם יפגם. ולכן הוא באמת, ולכן הוא אומר הרש, זה מספיק. עכשיו, אני שנייה, לפני שנשאל אם אנחנו פוסקים כמו הרש או לא, רק בפשוט, אם אנחנו שואלים את הרש, כמה פוגמה צריך להיות? כמה פוגמה יש במאכל שעבר עליו לילה? נעיכה, לא, הוא פחות טעים, נכון? פחות טעים. רוב המאכלים שעבר עליהם לילה, אפשר לאכול אותם מחר, יופי, לא יקרה לך שום דבר, לא קלקול קיבה, לא... יהיה בסדר. עובדה שאנחנו אוכלים בשבת? לא, אנחנו לא מדברים שעבר עליו לילה במקרר. עבר עליו לילה בחוץ. גם צריך להשאיר אותו בחוץ. נכון, אבל אני מסכים, לא! לא, במקרר הוא מחזיק מעמד, מה? לא, זה כן, עכשיו אכלתי, לא יודע, עכשיו כשבא, לפני שבאתי פה, אכלתי גזר גמדי שהיה כל היום בחוץ בתוך הסיר, אשתי בישלה אותו בבוקר, היה בסדר. היה בסדר. אגיד שאולי היה לו איזה טעם טיפה פחות טעים מהבוקר, יכול להיות, מן הטעם. אבל זה לא בשמיים, כן? לא זה. כלומר, הרש כאן מדבר על פגימות מינוריות. על משהו שכאילו מספיק שאנשים כבר פחות אוהבים או משהו כזה. לכאורה זה הכוונה שלו. עכשיו אני לא יודע אם הרש, אני רוצה להסתייג, אני לא יודע אם הרש גם מבין שהכוונה שפוקעת קדושתו. יכול להיות שהרש הבין שרק לא מחייבים אותו לאכול, כיוון שזה כבר לא טעים כמו פעם. וזה שהוא רוצה לומר שיש פגיעת קדושה בדבר הזה. ויש כאלה שהבינו ככה. והתירו למשל על כל נשאר לי מרק, ואין לי מה לעשות איתו. אני אומר, תשאיר אותו לילה. בחורים מחוץ למקרה, חלה היה תזרוק אותו. חלה היה גורם בקדושת שבית. אתה יכול לדבר. אני לא בטוח שזה כוונת הרש. אבל... חוץ מהעובדה שאני לא בטוח שזה הכוונה של הרש, קשה מאוד גם לפסוק כמו הרש, למעשה. שתי סיבות. כי הרש אמרנו נשען על שתי יסודות. הרש נשען על היסוד הראשון, שהוא אומר שפגימה היא מספיקה בלילה. היסוד השני, שפגימה נכונה גם במאכל עצמו. כלומר, הפגימה היא לא רק בבלוע, כלומר לא רק כלי שבלוע בו מאכל, אז הבליעה נפגמת, אלא גם האכל ממשי שנמצא פה, גם הוא נפגע מכם. השולחן ערוך פוסק בשתי הנקודות האלה, הפוך. שולחן ערוך אומר, א' כל בשביל לפגום צריך, מת לעת, 24 שעות. דבר שני אומר, השולחן ערוך, פגימה מתקיימת רק לגבי טעם בלוע, אבל לא מתקיימת לגבי מאכל בעין. ממילא,
קשה מאוד לפסוק כמו הרשב"א, באמת גם הרב אליושי וגם שבט הלוי באמת לא פסקו כמו הרשב"א בנקודה. אז אני אומר, נשארנו כאן עם כמה דעות סותרות, אבל באמת פשטות הדברים, פשטות הדברים גם בכניבת ירק לפי הרמב״ם להלכה, גם בכניבת ירק להלכה לפי הרמב״ם, וגם אני אומר, אם אנחנו חולקים כאן לרשב"א באמת בנקודה הזאת, שיש קדושת שביעית גם בדברים שאנשים לא רגילים לאכול, וככה גם הצלנו לכאורה מהחבית, שאמרנו בחבית, הסיבה בחבית היא הטרחה, ולא בגלל שאנשים כבר לא רגילים לאכול את מה שנשאר על החבית, אז כבר אין קדושה. זה לא הסיפור, אלא הטרחה, אבל יש עדיין קדושה בדבר הזה, שלא צריך לטרוח עליו. אבל במילה, גם בדברים שאנשים כבר לא רגילים לאכול בהם, עדיין יש בהם קדושה. זה הפשטות של הדברים כאן. אומר הפשטות, אבל יש כאלה שחולקים. והרב אליהו, אני הבאתי את המקור הלא נכון הזה, נקרא כאילו טיפה, אבל הרב אליהו באמת, אומר הרב אליהו, ויש לבאר מה שכתב הרמב״ם, שלא לאכול תבשיל שנפסד ופת שיפשה. שאין הכוונה שהתבשיל נפסד לגמרי, ולא ראוי לאכילה כלל. או שהפת יפשה לגמרי, עד שאינה ראויה לאכילה כלל. דאפשיטא הוא שבקאי גב נעין בתבשיל ובפת שום לינה שביעית. אלא ודאי שכוונת הרמב״ם היא שהתבשיל יתקלקל מעט, אבל עדיין ראוי לאכילה, רק שיש בו טעם לוואי קל. וכן כוונתו מה שכתב הפת שיפשה, היינו שהלחם יתייבש מעט, אבל ראוי לאכילה. שאין רגילות לאכול תבשיל עם טעם לוואי מחמת שהתחיל להתקלקל. ואנחנו ראינו בפעם קודמת שהרב אליהו בכמה דברים. בואי תמיד יסתכל בקדושת שביעית מעיקר הדין, הוא יסתכל בקדושת שביעית על פי הרגילים של האנשים. אמר למשל שמן של טיגון, טיגנתי בשמן, בשמן של, טיגנתי צ'יפ של שביעית, או אפילו השמן עצמו של שביעית, טיגנתי בו. הוא אומר, אם רגילים להמשיך להשתמש בשמן הזה לא טיגון, למשל בצ'יפסר, תגנים שוב ושוב ושוב, אז אומר עדיין יש בו קדושה. אם זה שמן של מחבת כזה שרגילים עכשיו לשטוף, אין קדושה. מה ההבדל? רגילות. אנשים רגילים לזרוק, נגמר קדושה, לא רגילים לזרוק, לא נגמר קדושה. אני חייב להגיד שיש טיפה סתירות בנושא הזה ברב אליהו, הזכרנו חלק מהם פעם קודמת. יש טיפה סתירות בנושא הזה ברב אליהו, אבל זאת דעתו, וזאת גם דעתו של הרב ישראלי. הרב ישראלי כאן אומר, דעת הרב ישראלי, וכאן כמו בא בכתיב שביעית, אין קדושת שביעית בשאריות מזון שאין דרך בני אדם לאוכלן לאחר שנשארו, כגון שאריות אוכל שנותרו בצלחת. כלומר, כל הדברים האלה אין בהם קדושה. זה נוגע לפי רגל בני אדם. רגל בני אדם, מספיק שאנשים לא רגילים לאכול, אין בזה קדושה. למען נפקא מינה, אחת ההרחבות בעצם של הגישה הזו, שבעצם אומרת שכמעט כל מה שאנשים רגילים לזרוק כל פעם, הם יכולים לזרוק אותו גם בשמיטה, ולא צריכים פח שביעית, אחת הרחבות המשמעותיות של זה, למשל, מוסדות. כי כשנותנים קדושת שביעית למוסדות, בואו נלך על מקרה קיצון של צה"ל, אז אנחנו יודעים שיזרק הרבה דברים שהם בעצם מבחינת ראוי, הם ראויים. אין בהם שום פגימה משמעותית. חתכו סלט לשולחן, אני אומר זה במוסדות רגילים, חתכו סלט לשולחן אם נשאר בקערה. מה יעשו עם מה שנשאר בקערה? פורקים. אף אחד לא מתעסק עם זה בכלל, אין למוסד את המשאבים, מתחיל להתעסק עם מה שנשאר בקערה. לא מדבר על טיפה שנדבק. קרים את זה מהקיבוצים הגדולים, מה יעשו? פורקים, מה לעשות? אי אפשר לעשות עם זה. בצהל זה קיצוני עוד יותר, כן? בצהל אפילו הם הוציאו מגע של עגבניות שלם. לא מחזירים. עכשיו, יש לה סיבות. למה באמת עושים דבר כזה? סיבות בריאותיות. סיבות בריאותיות. הרב עמיחי הביא אחת הראיות שהוא הביא לזה. יש לנו דין בתרומה. תרומה שהתגלתה. כלומר, אנחנו לא מדברים כאן נפסדה, מצד יין, יין למשל, יין של תרומה, שהיה מגולה במהלך הלילה, ובעצם כידוע איסור גילוי, זה מחשש שמה טיל בו ערס, בעצם נחש או סממית, טילו בו ערס, אז בעצם יש לנו כאן חשש, אז הדין הוא שהיין הזה יישפך. אמר, למה בעצם הוא יישפך? הרי לא, אנחנו לא יודעים שיש פה צמא, ואולי לא קרה כלום. אלא מה? כיוון שאנשים כבר מבחינה בריאותית כבר לא שותים את זה. פה יש פה סכנה גם. בסדר, בגלל שמבחינה בריאותית אנשים כבר לא משתמשים בזה, אז כבר לא צריך להקפיד על זה וזה קדושה. אומר, מיכל, אותו דבר. למה בצהל קבעו את הדברים האלה? למה בצהל קבעו שלא יחזור? מבחינה בריאותית. זה הגיוני, לא קבעו כאן משהו לא הגיוני, כי באמת בהיקפים כאלה, אם אתה תתחיל להחסיר למטבח, לעשות את זה, אתה יום אחד תגיע לקיפול הקבע. כיוון שאנחנו נמצאים ברמה בריאותית, זה אותו דבר. זה לא, אין הכרח שזה אותו דין, אני אגיד מראש, אין הכרח כי שם גם יש איסור חכמים על משקיעים מגולים, יכול להיות שאיסור חכמים בעצם פוגם את זה, וזה לא רק השאלה הבריאותית, אבל בסדר, כלומר בסופו של דבר, זאת הגישה המרחיבה, שלא הולכת בעצם הכיוון הזה, אומרת גם אם אין כאן שום פגימה באוכל עצמו,
מספיק לי שהרגלי האנשים הם כאלה שמגדירים את הדבר כפסולת במציאות ובמיקום הנוכחיים. אם אני מגדיר את זה ככה, אז זה לא ראוי למאכל אדם, ובטלה קדושה סביבית ממנו ותזרוק אותו לפח ושיהיה בעצח. בעצם מה שמאפשר את כל הסיפור הזה. אני רק אומר, כמו שאמרתי, להגיד שזה פשוט ב-100%, זה לא פשוט ב-100%. אמרנו, לכאורה זה נסתר גם מההסבר של הרמב״ם לכניבת ירק, וגם מהטיפין של החבית, בפשטות זה נסתר. אבל יש כאלה שמנו ככה, ומה שאמרתי, הגרשה זורבך גם כן התלבט לגבי מה שנשאר דבוק על החבית, גם כן יש קדושה בעצם באותה נקודה. באותה נקודה שברגע שאנשים לא מתייחסים לזה, יכול להיות שזה בטל קדושה. אז אני אומר, יש כאן שתי גישות. שתי גישות שונות. והרב אליהו נקט כל הזמן, הוא אמר, אני חושש לגישה השנייה שראוי להחמיר, אבל ידוע בשמו, וככה הוא גם אמר, הרב עמיחי אמר בשמו, אני לא יודע אם זה כתוב איפשהו, שהרב אליהו אמר, אנשים מחמירים בנושא פסולת קדושת שביעית, בגלל זה הם נמנעים מלקנות קדושת שביעית. זאת אומרת, עדיף להקל בנקודה הזאת, ושאנשים יקנו קדושת שביעית, ובעצם ייהנו מהקדושה, ידקו במצווה הזאת. אז זה בעצם שתי גישות על השולחן, מיני ומיני התכנס אליה. עכשיו, נניח שיש לנו כאן שעריות שהן קדושות. כמו שאמרתי לרב אליהו ולרב ישראלי, כמעט אין דברים כאלה. שעריות שהן קדושות מעיקר הדין. כי ברגע שהן שעריות, אנשים לא רגילים לאכול אותן. אלא מה? מתי, מה אמרנו שעריות קדושות? למשל, שזה אני חושב גם רב אליהו ורב ישראלי, הסכימו באמת בבית פרטי, למשל, מזגתי 5 מנות והגיעו רק 4 אנשים לאכול, נשארה לי מנה שלמה שאנשים אוכלים. נו, זה כבר לא, אין כאן שום פגימה במאכל הזה. למה אנשים לא יכולים? טוב, אין לי כוח לשמור אותו. אין לי כוח, זה לא סיבה. כן, התורה צריכה לתרוח בשביל לא להפסיד. יאכלו את זה במשך השבוע? כן, אבל אתה אומר, יש לי רק קערה אחת של מרק. מה, אני יום אחד בארוחה יוציא קערה אחת של מרק לאחד הילדים וכל השאר יקבלו משהו אחר. עזוב, אין לי כוח לשמור את זה. אין לי כוח, זה לא מספיק. כלומר, בשביל להגדיר כאן פסולת, גם בשיטות האלה, אנחנו צריכים שאנשים מגדירים את זה כפסולת. כלומר, יש סיבה להגדיר את זה. זה מצד הטרחה, אבל. נכון, אז, לא, אז אנחנו צריכים שזה לא בגלל שאין לי כוח, או נגיד, יכול להיות לפעמים, משאלתי סיר מה הגדול, בסדר? נשאר לי עכשיו בתחתית של הסיר שתי מנות, בסדר? אין לי שום דבר, זה לא מוגדר בעיניי כפסולת, אלא מה? בשביל לשמור אותם, עכשיו אני צריך ככה לסקוע סיר מה הקרה. איזה מה, אני תופס במקרר מקום שלם. כן, וגם זה, כאילו מה זה, אז אמר, יאללה, זה לא פסולת, אין כאן הגדרה של פסולת. אז במקרים כאלה, לפי הרב אליהו ולפי הרב ישראלי, ובמקרים האחרים, כמו שאמרנו, לפי כל שאר הפוסקים, במקרים שבאמת יש לי פסולת שהיא ראויה למאכל, ולא צריך לתרוח עליה, לא כמו שאמרנו, אמרנו שיש את השאריות הדבוקות שבהן לא צריך לתרוח, אבל אם יש לי קליפות, אמרנו, הזכרנו גרעינים שדבוק על המשאריות מאכול, דברים כאלה. מה עושים? אז כאן אנחנו נוגעים בנקודה נוספת. וזה, כאן הבעיה בין לזרוק לפח. מה הבעיה לזרוק לפח? מה הבעיה לקחת דבר קדוש לזרוק לפח? אומר הרב קוק, דן כאן לגבי הקליפות, הוא דן לגבי קליפות הדרים, שהוא בזמנו אמר שאפשר לעשות בהם בעצם מרקחת, ריבות. בטח. נכון, לא, נכון, כן, כן. לא, אני אמרתי בזמנו כי אני לא בטוח שזה... עם שוקולד מסביב. נכון, אמרתי בזמנו כי אני חושב שלפי התיאורים שלו נשמע שבזמנו זה הרבה יותר נפוץ. יכול להיות שזה היה הרבה יותר נפוץ. לא אמרתי שזה לא קיים, היום קיים. קונפיטורה. כן, אבל זה היה הרבה יותר נפוץ, וכנראה שזה גם הגדיר איפשהו את השימוש, אני חושב שהיה פחות. שאלה גם לא השתנה מבחינת החיסוסים. גם נכון. אבל הרב קוק כאן במשפט כהן אומר, בעניין השלכת הקליפים, אם הם ראויים לנקותם או לאוכלם, ולא נמסו כל כך, יש לומר שאין מישהו מפסיד, אלא די יש לומר, שאם הוא בעניין שמי שכבר ראה אותם מיוסים לא יאכלם מחמת מיוס, כבר נקרא הפסד. כלומר, אומר הרב קוק, אם אני זורק משהו לפח, ועכשיו, נגיד אני מוציא ואני יכול לנקות אותו, תגידו לי, אז הפסדתי אותו, אני יכול לנקות, זה הכל בסדר. אמר הרב קוק, אבל כל מי שמסתכל וראה אותך זורק לפח, הוא כבר לא מוכן לאכול אותו. תגיד לו, ניקיתי! תודה רבה, לא אוכל. אז אמר הרב קוק, אז הפסדת אותו, זה נחשב שהפסדתי. כיוון שיש עכשיו פחות אנשים שמוכנים לאכול, זה נחשב שהפסדתי. מה יגיד הרב קוק? בעצם הדברים של הרב קוק חשובים, לגבי השאלה אם אני יכול לזרוק בתוך שקית ניילון. אני זורק על משהו לפח בתוך שקית. עקרונית, עשיתי לו שום דבר. בתוך שקית מבודד, אפילו אני יכול אחר כך לקחת אותו לבדיקת מעבדה ולהוכיח מעבר לכל ספק שלא היה מעבר של חומר מהזה, נשאר כמו שהכנסתי. אבל, ברגע שהכנסתי אותו לפח עם שקית, 90% מהאנשים לא היו מוכנים לאכול אותו. נגמר. אני אומר 90% ופרגנתי על ה-10, אבל
90% למה? לא יודע, לא יכול, לא רוצה לאכול מהפח, מה לעשות? אז הפסדתי אותו. כמו אומר הרב קוק, אתה מפסיד בעצם זה שאתה זורק, גם אם שמת אותו בשקית, אתה מפסיד בעצם זה שאתה זורק. פסיכולוגית נהיה מאוס. נכון. יש עוד נקודה שפוסקים הזכירו, זאת נקודת הגרמה. גרם הפסיד, כלומר אני מניח עכשיו משהו בפח. ואז, מה יקרה אחרי יומיים? יגיע או יומיים או באותו יום, יכול להיות שאני מניח בפח ביום של הפינוי פח. מה יקרה אחרי יום? יגיע המסעית, גול תמח אותו, כבר תפסיד אותו, בגלל שהיא מורכת אותו. דבר נוסף, היא קוראת את השקיות. קוראת את השקיות, זה מתערבב עם כל השאר. לא, כשמורכים, את השקיות נקרות, מה, זה לא... זה. אז מילה, גרמתי לו שהוא ייפסד בהמשך. אולי לא סדתי אותו בלילה, גרמתי שהוא ייפסד בהמשך. ורוב הפוסקים אמרו, גם סד, אסור. אלו בעצם שני האתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. הרב אליהו הוסיף אתגר נוסף. ביזיון פרות שביעית, אמרנו אותו בהתחלה. לזרוק לפח, זה ביזיון. אומר, וכאן מתחלקים לשתי גישות. יש גישה אחת, שהיא גישת הפח שמיטה. אני אומר גישת המהדרין. גישת הפח שמיטה בעצם אומרת, אני אתמודד עם הדברים האלה, ואני לא אזרוק לפח הגדול, אלא אשים פח מיוחד לשמיטה. מתי אני אזרוק בעצם את הפח שמיטה לפח הגדול? אך ורק אחרי שזה ירכיב. אחרי שזה מרכיב, אז כבר ברמה כזאת שראינו שזה באמת, זה כבר לא ראוי למאכל, לפחות למאכל אדם, אבל באמת לא ראוי, כי אנשים כבר לא אוכלים את זה. צו כזה, אני יכול כבר לזרוק אותו לפח, ולומר כבר בטלאיון הקדושה. אבל כשאתה זורק לפח השמיטה, יש לך שם דברים קודם. אז אני אומר, אנחנו קודם כל, זה מועיל לגבי הנקודה הזאת. אבל מה אם באמת זה שאני מפסיד את זה בידיים? אז הנה הדברים אני אגיד. דבר אחד, הפח שמיטה בדרך כלל פחות מאוס. אין בו, בדרך כלל, אין בו, לא יודע, כל מיני מיצים וכאלה דברים, יש בו קליפות, שריות פרי, דברים כאלה. בדרך כלל, בוא נגיד, האחוזים של האנשים שיהיו מוכנים לאכול משהו שנחת אותו הפח שמיטה, בדרך כלל יותר מאוס. אבל גם בתוך הפח של השוואה, שקית בתוך שקית, זה לא רק, זה לא מתערבב, זה לא כל הפסולת מתערבבת פה. נכון, איפה? בפח רגיל? לא, בפח של השמיטה. בפח שמיטה. אז רגע, שנייה, אני אומר דבר ראשון, דבר שני, אין כמעט, ביזיון אין. אפשר להגיד שביזיון נותן אותו מהמשוואה, כי שמתי אותו בכלי, שהוא יועד לזה, לא מבזה אותו. זה הכלי, זה שלו. כתוב עליו יפה, פח שביעית או לא כתוב, לא משנה, אבל זה להפך, עשיתי אותו בכבוד ולכן אין כאן ביזיון. מה נשאר באמת? החשש, יש כאן שני דברים. א', החשש שלפעמים יש פירות רקובים ואני שם עליהם ובעצם גורם לו להיפסד יותר מהר. דבר שני, אם יש באמת פירות רקובים ואתה סעד, לפעמים יכול להיות שגם אם אני אשים את זה, זה גם יגרום, זה כן יגרום לאנשים לא לרצות לאכול את זה עכשיו שוב. ולכן באמת, לכאורה גם בפח שביעית, צריך לגרום לדאוג איזושהי הפרדה. כלומר, לדאוג שבאמת האיכויות שבתוך הפח הן יהיו דומות. כלומר, אם קילפתי היום כמה סוגים של קליפות, אז זה בסדר, זה הגיוני שהם הם פחות או יותר באותה דרגת ריקבון, אין לי בעיה, כלומר, הסיכוי שהייתי אוכל את הקליפת גזר לפני ששמתי אותו על הקליפת קישור שיש לי בזה, הוא אותו סיכוי, לא גרמתי כאן שום הפסד לקליפה, בעצם זה שהנחתי אותו שם, ולכן בעצם זה יהיה מותר. זה בעצם, ואם באמת יש מציאות שבה כבר יש דברים רקובים בפח, אז נכניס את זה שם בתוך שקית. אני אומר, זה גישה אחת, זאת גישת הפח שמיטה, שהיא הגישה הפשוטה ובודרת יותר, וככה אני אומר, אנחנו בורחים מכל הבעיות. אבל כידוע, קודם כל, זה לא לכולם משים, ויש אנשים שזה בדיוק ההבדל בין מה שיגרום להם בשביל לקחת פרות שביעית או לא לקחת פרות שביעית. ואני חייב לומר ולהזכיר שהבעיה מתעצמת יותר בבני ברק. מה רע בבני ברק? לא רע, הכל טוב בבני ברק, אבל מה יש בבני ברק? נהדר ממש. בבני ברק, מנהג, פוסקים כשיטת החזון איש, שנוהגים קדושת שביעית בפרות נוחת. כלומר, כמות הקדושת שביעית שיש להם זה פי כמה וכמה. וממילא הם עוד יותר מתמודדים עם השאלה. בבני ברק יש פחי שביעית בחוץ. בבני ברק, באלעד, יש פחים ירוקים. כתוב עליהם, פח שמיטה. לנו אין, כי הכמות הרבה יותר קטנה. ומה עושים את זה אחר כך? מה? אין לי מושג. אני לא יודע. מה יעשו? זה יכול להיות שמחכים, שמים בצד. אני לא יודע מה עושים. בכל מקרה, יש פוסקים שלא חששו לנקודה הזאת של הרב קוק. תראו למשל החזון איש, באורחות רבנו מובא בשם החזון איש, 29, מלא הגרחק, בבית מוזת תוקל, שמים שירי פירות וירקות,
בשקית ניילון וסוגרים לפח האשפה. וגם הרב אליושיב, ככה הייתי לעשות בשעת הדחק, לשים בשקית ובאשפה. ובעצם לא לחשוש לנקודה הזאת, שאני, לא שאני גורם הפסק, זה יגרם זה, וגם לא לזה שאני... הרב אליהו גם הסכים עם הגישה הזאת, אלא שהרב אליהו חשש לביזיון הזכרנו. ולכן הרב אליהו רצה שתי שקיות. הוא אמר, כמו שאנחנו מתירים תרומה לזרוק להשפעה בשתי שקיות, כי בעצם שתי שקיות בעצם מונע את הביזיון, אז גם פה רצווית, אנחנו נתיר בשתי שקיות. ומעילה, גם הרב אליהו כתב, האמת שהרב אליהו אפילו קצת כתב שפח שמיטה זה לא חייבים, לא חייבים לעשות את זה, אבל זה באמת תלוי במציאות. אני חושב שכולם ידעו שמי שיכול לנהוג בסיפור של פח שמיטה, בעצם בצורה הכי טובה, זה היה המנהג הכי טוב. אבל מי שלא, יש לא מעט פוסקים שהזכירו את הדבר הזה, שאפשר להתיר את הזריקה על ידי עטיפה בשקית ניילון או בשתי שקיות, לעטוף בשקית ניילון, לזרוק להשפעה, צריך לדעת, זה עיקר הדין. זה עיקר הדין, גם בדברים שיש בהם קדושת שביעית. גם אחרי, אני אומר, היה לנו דיון בכלל עם השאריות יש קדושת שביעית. אבל גם בדברים שהכנו שיש בהם כבר קדושת שביעית, גם אותם בעצם לפי הרבה פוסקים יהיה מותר לעטוף בשקית ולשים בהשפעה, ולא לחשוש בעצם לנקודות האלה שהזכיר רב קוק ועוד, בעצם שאני גורם כאן הפסד בעצם הזריקה להשפעה או בעצם הפעולה המאוחרת יותר, אלא בעצם לומר שכיוון שזה בשקית נפרדת, אין כאן הפסד מהותי לפרי, ולכן הוא כבר לא קדוש בצירה, הוא מותר לזרוק אותו לפח, למרות שהוא קדוש בקדושת שביעית, מותר לזרוק אותו לפח בצורה כזאת. וגם אין בו את המידה של הביזיון.